העם מארץ ישראל לפני הרבה הרבה שנים, איש אחד רצה לנטוע עץ. הוא חפר בו באדמה וחפר, נטע שם עץ חרובים קטן ונתן לשתיל הקטן מים. בא לשם חוני. אני הצדיק שאל, מה אתה עושה? אני נוטע עץ חרוב, אמר האיש. למה אתה נוטע עץ חרוב? שאל חוני. אתה איש סכין, העץ קטן, אתה לא יכול לאכול מהפירות. לא חוני, אני לא אוכל מהפירות, שאל העץ. אני נוטע עצים היום, והילדים שלי אוכלים את הפירות. אני נוטע עצים לדור הבא. כאשר אני הייתי תינוק קטן, סבא שלי נטע עץ ואני אוכל מהפירות. עכשיו אני נוטע עצים, והילדים שלי אוכלים את הפירות של העצים. והילדים שלי ינטעו עץ בשביל הילדים שלהם. הוא אחד חושב על הדור הבא. מי שנוטע עץ היום חושב על מי שאוכל מהפירות מחר. אנחנו לומדים על אחריות. אנחנו לומדים לחשוב על העולם ולחשוב על החברים.